בוקר טוב, יום שישי, פרשת נשוא, ערב חג מתן תורה. ויהי ביום קלות משה. פרש רש"י, קלות חסר, בלי וו, ככלה שנכנסת לחופה. ובמנחם עזריה הביא מדרש הפוך. גבי ואיש משה ענב, לא רצה משה לכתוב וו, הוא כתב וו זעירי. כלומר, כמו אני, והאיש משה, אני. והוסיף כאן, אביו. הוא מרמז כחלה הנכנסת לחופה. יש לפרש, הנה ההפלאה, כתב, דאין לומר דבזה שקפה עליהם ההר, נעשה חופה. שבאמת הייתה כאן חופה. שהיה כאן נישואין. דאם כן, למה שיבר משה הלוחות? דמותיו שידונו כפנויה. חז"ל אומרים שלמה משה שבר את הלוחות כדי שלא נדון אותם כאשת איש שזינתה, אלא כפנויה. הרי אין תנאי מועיל בנישואין, רק בקידושין. ועל כוחך, החופה לא הייתה אז, ביום מתן תורה, אלא החופה הייתה במשכן. מיהו על חטא העגל, מצינו עוד תירוץ. דטען משה רבנו, לא יהיה לך לי ציווית ולא להם. אתה ציווית לי לא לעבוד עבודה זרה, לא ציווית אותם. ולפי המדרש הנ"ל, שמשה רצה לכתוב אני, הרי אמרו פסול לך, שהפסולת שלך, ומשם נתעשר משה. וצריך לומר, לפי המדרש, דמשה לא דרש לך, דפסול לך. הוא לא ידע את האבורט הזה. ואם כן, גם לך, דלא יהיה לך, לא דרש. כלומר, כמו שהוא לא דרש לך שלך, אז לכאורה הוא גם לא דרש לך, שדווקא לך לא יהיה ולאחרים יכול להיות. ואם כן, אין תירוץ על מעשה העגל. אז לכן אין לו ברירה אלא שבירת הלוחות, דתידון כפנויה. ועל כוחך דקפיית ההר לא הייתה החופה, אלא המשכן. ולכך כתיב כאן, הוו, ללמד שכאן נכנסה לחופה. ויש שפיר לזה המשך לבב זעיר דעני. אני לא לגמרי סגור על ההבנה על הקשר בין האות וב לחופה. למה זה ברגע שזה וב גדולה זה יותר חופה מאשר לא לגמרי סגור על זה, אבל זה הרעיון. במקום אחר כותב החתם סופר, כתב בעשרה מאמרות שמשה רבנו לא רצה לכתוב וב דבאיש משה ענב מאוד. במקום זה הוא כתב אני. על כן נכתב קלות מלא. לא כתבתי כזה במקום אחר. אבל כעת נראה לי בהקדים, דקלת חסר משמע, דקלות בלי וו, אלא משמע, דקלות חסר, סליחה, דקלות חסר, משמע לשון קלה, הנכנסת לחופה כפרש רש"י. וקלות מראה מלא, כשאתה כותב את המילה קלות, הכוונה, קילה, נגמר. ועל פי מה שכתב החכם רב וולף היידנהיים. והנה אי אפשר לטעות שהאיש משה עני ושפל בעצם מכל אדם. שהרי בצלאל עשה המשכן ומשה הקימו. ואין מורידים בקודש, הרי לא יעלה על הדעת שיתנו את המשימה הזאת למישהו שהוא פחות. אמנם שלא נטעה לומר, אדרבה במשה החל הקמת המשכן, ובגדולים ממנו קילה את הקמתו, ועד הכתיב, ביום קלות משה להקים, היינו ביום התחלתו, שאז מיד היה כחלה שנכנסת לחופה, אבל לא היה זה היום שבו קילו הקמתו, כי זה לא היה על ידי משה רבנו. לכן כתוב בו וו מלא, לומר שהוא החל, והוא גם קילה. ושמע מינה, אין גדול ממנו. מה שכתוב אני, האיש משה, אני מאוד, אינוותנותו, מפני אינוותנותו, כתב את הדבר הזה. נמשיך הלאה למגילת רות. כן, אומר החתם סופר, תורה נוספת על מגילת רות. הילך איש מבית יהודה בשם האיש אלימלך.
אז על זה דיברנו אתמול, שהם לא שמו עליו, ואז אחר כך כן התייחסו אליו, ואשתו שני בניו איתו. מדי לא כתיבו שני בניו ואשתו, כדי כתיב גבי נוח, שמע מינה שלא נאסרו בתשמיש המיטה, ולכן כתוב קודם אשתו. ואף על פי שהיו שנות רעבון ועשו בתשמיש המיטה, בכל מקום, תאבי בנים משמשים מיטותיהם בשנות רעבון, וגם הם היו תאבי בנים, כי הם לא קיימו פריאה ורבייה, כי היו להם רק בנים. כן, אם נשאו שתי נשים, שם האחת אורפה, אומר החתם סופר, מה זה אורפה? היא קלטה תומת מצרים, מתומת מצרים, אותיות פרעו. השם השנייה רות, היא פרידה טובה שנשאר במואב. כי רות אותיות, תור, כמו תור וגוזל. כן? כן, פרידה אחת, כמו שאמרו חז"ל, על בנות לוט ותשכנה את אביהם, שיזמין להם הקדוש ברוך הוא יין במערה. כלומר, הקדוש ברוך הוא כאילו עודד את הסיפור הזה, שיצאו מהם שני פרידות טובות. פרידה זו ממואב, ופרידה אחת מהמון, אשת שלמה. שלום, שלום, ובוקר טוב.